אלה יחסי היכרות, כן? זה מכיר את זה, וזה מכיר את זה, וזה מכיר את זה, וזהו, אין יותר יחסי היכרות. וכל שאר הזוגות אינם מכירים אחד את השני, ואתם רואים שגם כאן אין שלושה שמכירים אחד את השני הדדית, אין שלושה שאינם מכירים אחד את השני הדדית. בשפה של תורת הגרפים, או בשפה שאני חושב שגם אם לא למדתם ממכם תורת הגרפים, אתם תבינו, אין כאן לא משולש אדום ולא משולש כחול. אז מקודדים על ידי ההצלחה, בואו נעשה עוד צעד אחד הלאה, ונלך לחמישה. חמישה כבר מצריך טיפה מחשבה, אבל אחרי קצת מחשבה או ניסיונות, או אנחנו מוצאים את הסידור הזה. כן, אז גם יכול להיות שיש שם חמישה. אבל, עכשיו אנחנו מגיעים לעוקץ של הדבר הזה. התשובה לשאלה הזאת, יש שם לכל היותר 5 אנשים. או אם נאמר את זה בצורה פוזיטיבית, בכל קבוצה של 6 אנשים, בהכרח יש 3 המכירה זו את זו, או 3 של אנשים שאינם מכירים זה. או במובן או המתמטי, ייתכן שיש גם זה וגם זה. כן, זה ההיפוך, זה השלילה, ככה שוללים אותם. אז עכשיו, תקשרו את חגורות המושב, אני הולך להוכיח לכם הוכחה. לא להתבהל, הכל לא מצריך תואר ראשון במתמטיקה. אז אני רוצה להוכיח לכם עכשיו את הדבר הזה. אני רוצה להוכיח לכם שאין ציור כזה ב6 קודקודים. בכל ציור של 6 קודקודים, בהכרח, או שתהיה, אני יכול להגיד את זה בקיצור, יש 3 חד-גונית, כלומר, או שיש 3 קודקודים שכל הצלעות ביניהם אדומות, או 3 קודקודים שכל הצלעות ביניהם הן כחולות. בואו נוכיח לכם את זה. הנה כאן 6 קודקודים. אני מסתכל על הקודקוד הזה, ואני שואל את עצמי, כמה צלעות נוגעות בקודקוד הזה? בסדר, יש לו צלע. כאן, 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 יש 5 צלעות. עכשיו אני שואל, מה רובן? אדומות או כחולות? זה לא ישנה, אני נגיד שאדומות. עכשיו, הרוב של 5 הוא לפחות 3. אולי 3, אולי 4, אולי 5, אבל לפחות 3. כלומר, אני יכול להניח שיש לי המצב הזה. בקודקוד הזה נוגעות 3 צלעות אדומות. כלומר, אולי אני צריך להגיד פה, בגלל שאני הזהרתי את עצמי, שאני מדבר לקהל שזה לא המקצוע שלו, אנחנו מוכרים בדרך השלילה. נניח שיש דוגמה כזו שסותרת את מה שכתוב שם, ואנחנו מנסים להגיע לסתירה. בסדר? אז נניח שיש כזו. בכל מקרה, אפילו אם יש כזו, סיטואציה כזו אני אקבל. עכשיו אני שואל את עצמי, מה אני יכול לומר על צבעה של הצלע הזו? אם היא הייתה אדומה, אז הייתי מקבל פה משולש אדום, נכון? לכן אני יכול להניח שהיא כחולה. לגבי זו, אילו היא הייתה אדומה, הייתי כאן מקבל משולש אדום, לכן אני יכול להניח שזו כחולה. ואילו זו הייתה אדומה, הייתי כאן מקבל משולש אדום, לכן זה חייב להיות כחול, הוקוס פוקוס, קיבלנו משולש כחול. זאת אומרת, ההנחה שלנו שיש צביעה שסותרת את זה, הביאה אותנו לסתירה, וככה הוכחנו את הטענה שכתובה שם. בסדר? עכשיו, אני רוצה רגע את הדברים שאמרתי לכם, לסכם. אתם יודעים, מתמטיקה אנחנו אוהבים לכתוב ביטויים קומפקטיים, פורמליים. את מה שאמרתי לכם עכשיו, את 2 חלקי הדבר הזה, אנחנו מבטאים באמירה הזאת. זה לכבודו של רמזי, האיש שגילה את העובדה החשובה הזאת. R33 שווה ל6. בואו לכתוב מה זה אומר במילים. מצד אחד זה אומר, בכל שישייה יש 3, אולי נכתוב פה, 3 כחולה או 3 אדומה. מאידך גיסא יש 5
ללא שלושה כחולה וללא שלושה אדומה. בסדר, זה מקרה פרטי ראשון של המשפט הזה של רמזי. ובעצם אני רוצה להגיד עליו משהו אחד. כבר המשפט הזה, למרות שזה לא הנתיב העיקרי שבו אני רוצה ללכת, אבל כדאי מאוד לומר את זה, כבר הוא אומר לנו משהו מאוד חשוב על סדר ואי סדר. ברמה קונספטואלית, משפט רמזי אומר, עכשיו אני כותב לכם לא את הניסוח הפורמלי המתמטי שלו, אלא את האימפליקציה שלו, את המשמעות שלו. משפט רמזי אומר, אי סדר מוחלט הוא בלתי אפשרי. ובצורה יותר פוזיטיבית, בכל מערכת מספיק גדולה, לא את זה כי זה מספיק חשוב, בכל מערכת גדולה יש בהכרח איים של סדר. בואו נחשוב על זה רגע אחד. הייתם חושבים אולי שאם אתם נותן לכם מספר גדול, 1,000,000 נקודות, ואני עכשיו מחבר פה 2 וצריך לצבוע בכחול ובאדום. אני אוכל לסדר את הכחולים והאדומים בצורה שהיא מפוזרת לגמרי באופן אחיד. תתנו לי 10 קודקודים ביניהם, בערך חציים יהיו כחולים ואדומים. נכון, מראש, אפריורי, לפני ששמעתם את הדבר הזה, מה שאמרתי הרגע, נשמע הגיוני, ולא היא. תתנו לי, אני לא יכול לומר לכם את המספר בעל פה, לא חישבתי אותו, אבל אני בערך מסוגל לחשב אותו, תתנו לי 1,000,000 קודקודים, אז משהו כמו בהכרח, מה שכאן ממלא את התפקיד של 6 ו3, בערך 20 קודקודים יהיו כאלה שכל הצלעות ביניהם שוות צבע. אז תמיד, בכל מערכת מספיק גדולה, יהיו איים של סדר, אי אפשר להימנע מזה. יש בתחום הזה, האימפריה במשך הרבה שנים היו המתמטיקאים ההונגרים. יש להם סיפור מאוד מעניין שאפילו וידאתי שהוא לא אגדה אלא אמת, על סוציולוג הונגרי שחקר בכיתות בהונגריה קשרי חברות ואי חברות, ואחת התגליות שלו אמרה שבכל כיתה שהוא חקר הוא מצא בתוכה או 4 ילדים שהיו חברים בבתים, או 4 ילדים שהיו לא חברים בבתים. בדיעבד, אני קצת רגע מכפיש אותו, תכף נגיד משהו בכל אופן לזכותו, התגלית הזאת היא ריקה מתוכן. הוא עשה פשוט ניסוי במשפט רמזי. מה שהוא גילה, היות שכיתות הן די גדולות, 30 ילדים לפחות או משהו כזה, זה מובן מאליו, לא היינו צריכים שהוא יבדוק את זה, שאנחנו יודעים את זה. יפה. בדיעבד, האיש הזה היה הרבה יותר פיקח מזה, הוא באיזשהו שלב הבין שיש לו פה משהו מתמטי, הלך לדבר עם מכרים מתמטיים שלו, ועשה עם זה אחרי זה דברים מאוד יפים, אבל לפחות התגלית ההתחלתית התחילה באי הבנה כזה. עכשיו אני רוצה לספר לכם משהו על השיטה ההסתכלותית, ואיך בדיוק היא עובדת. משהו על איך היא עובדת ואיך זה מתקשר. עכשיו, החישוב המדויק או החישוב המוערך של מספרי רמזי זה נושא מאוד מרכזי ומאוד חשוב בקומבינטוריקה ובמדעי המחשב. אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים מעט מאוד על מספרי רמזי, אני רק אגיד לכם למשל, אנחנו יודעים לא מעט, אבל בהחלט רב הנסתר על הנגלה. אנחנו יודעים ש-R44 הוא 18, כבר R55, אנחנו לא יודעים מה. יש לנו מערכות מלמטה ומלמטה, אנחנו לא יודעים מה. ופול הרדש, שהוא במידה רבה אבי הקומבינטוריקה המודרנית, שגם היה איש רודף שלום, אהב לומר שאם ינחתו על כדור הארץ חוצנים ממאדים ויגידו לנו, או שתגידו לנו מה זה R55, או שנפוצץ את כדור הארץ, אז צריך מיד לגייס את כל המחשבים ואת כל המתמטיקאים בעולם שיעבדו על השאלה הזאת ויצילו את כדור הארץ. אבל אם הם יגידו, אנחנו רוצים לדעת מה זה R66, ואחרת נפוצץ את כדור הארץ,
הדבר ההגיוני היחיד זה לנסות למצוא דרך להשמיד אותם. המספרים האלה הם מאוד קשים, אנחנו לא יודעים לחשב אותם, ויש סיבות טובות לדבר. אנחנו יודעים, אני לא זוכר, זה באזור הבאים, יודעים, חסמים עליונים ותחתונים, אבל לא יודעים אם מספר מדויק. אבל מה שאנחנו לרוב עושים עם שאלות כאלה, כשאנחנו לא מצליחים לפתור אותן, אנחנו מתעניינים בסימפטוטיקה שלהם. איך, אם אנחנו במקום 3 ו-3 נכתוב מספרים גדולים, איך בערך זה יתנהג? עכשיו, אני רוצה לכתוב לכם משהו על הדבר הזה, ואז נדבר על איך נכנסת כאן לשיטה ההסתברותית. אז זה מה שאנחנו יודעים. RNA הוא קטן מ-4 בחזקת n, וגדול משורש 2 בחזקת. עכשיו, אני רק אומר לכם, אז שוב, מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שאם תיקחו מספר כזה של קודקודים, ותצבעו את כל הצלעות בכחול ואדום, תמצאו n של קודקודים שכל הצלעות ביניהם שוות צבע, או כחול או אדום. אני לא רוצה להגיד על זה הרבה, רק אני אומר לכם שאם הצלחתם לעקוב אחרי ההוכחה של 6, ויש לכם, הכלים הדרושים, זו אותה ההוכחה. כמובן, שים n ולא 3 ו5 וכל מיני דברים כאלה, הקונספט הוא בדיוק לא דבר. זאת אומרת, הקונספט של ההוכחה, במילים אחרות זה משהו פשוט, שאנחנו מראים למשל לסטודנטים בשנה באוניברסיטה. ובאתי את ההוכחה, הרעיון של ההוכחה הוא אותו דבר. הנקודה היותר מעניינת שעדיין אני רוצה לומר כאן, ופה נכנסת השיטה ההסתברותית, זה החסם התחתון. אז רק בכדי אז זה המשפט שמתחיל בכל צביעה בלה בלה בלה, יש עניה חלקונית. זה, האי שוויון הזה, אומר, יש צביעה ללא עניה חלקונית. ועל זה אני רוצה להתמקד לרגע. זה בעצם במידה רבה הנושא שעליו אני רוצה לדבר. מקודם, אני מזכיר לכם, כאן היה 6 וכאן היה 5, וכאן היה 3. 6, כתבנו איזושהי הוכחה. 5, עשינו ציור, אתם זוכרים? זה הדבר הזה שנראה ככה. הייתם חושבים, מן הסתם, שבשביל להוכיח את זה, יש לנו ציורים כאלה. שוב, בסדר, כמובן, אנחנו לא ממש מציירים לאין, אבל יש לנו איזושהי דרך לעשות את זה. אנחנו לא יודעים לעשות את זה. אנחנו לא יודעים לתת, פה נכנסת עכשיו מילת מפתח בנושא שעליו נדבר, אנחנו לא מכירים מה שאנחנו קוראים פנייה מפורשת, שאפילו קרובה לדבר הזה. לא מוכרת, פנייה מפורשת, מגיעה אפילו קרוב, זה החסם התחתון, כן? זה החסם העליון עליו, זה החסם התחתון. אנחנו לא יודעים, זה לא שאנחנו לא רוצים לדעת, אנחנו מאוד רוצים לדעת, ואנחנו לא יודעים. השאלה הזאת כבר נחקרת 70 או מעט 80 שנה, וההתקדמות שם היא מאוד מועטה. אז אם ככה תשאלו, מאיפה אנחנו יכולים להוכיח דברים? אין לנו פנייה כזאת, ואני לא יודע לעשות ציור דומה לזה, או להסביר איך לעשות ציור כזה, או לתת, כן, פנייה מפורשת, ואני לא יכול לתת לכם כללים ברורים שאומרים איך ציור כזה ייראה, אז איך אני יכול לכתוב את מה שכתבתי שם? מנין לי? וכאן אני רוצה להסביר, פה בדיוק נכנסת השיטה ההסתברותית. הרעיון הכללי הוא כזה, ואני רק אסביר לכם אותו על קצה המזלג. מה שאנחנו עושים, אנחנו בונים מרחב הסתברות. מרחב הסתברות, אז קבענו n. n הוא מספר טבעי, כללי, קבענו. לוקחים n נקודות, ועכשיו על כל צלע, כנגד כל צלע אנחנו מטילים מפתח. אם יצא ראש, נצבע את זה באדום. אם יצא זנב, נצבע את זה בכחול. וזה הפכנו את אוסף כל הצביעות האפשריות, הפכנו את אוסף כל הצביעות האפשריות
של הצלעות על n קודקודים במרחב הסתברות. ועכשיו אנחנו מגדירים שני משתנים מקריים. ובואו נעשה את החיים יותר פשוטים, אנחנו נגדיר משתנה מקרי אחד. אנחנו מגדירים משתנה מקרי. נסמן אותו ב-X, המתאים לכל צביעה כזו, במרחב ההסתברות שלנו, מספר טבעי. זה מספר האליות החלבוניות בצביעה. מה שאני יכול עכשיו לחשב זה את התוחלת של X. ואני יכול להראות שהתוחלת של X היא קטנטנה. אני לא רוצה להיכנס פה לפרטים, היא קטנה מאוד. אוקיי? נגיד היא 1 חלקי n בחזקת n, משהו מאוד מאוד קטן. עכשיו, אם אתם ממצאים גודל שמקבל מספרים ערכים 0, 1, 2, 3 וכן הלאה, והממוצע שלכם יוצא מיליונית, אז אתם יודעים שבלפחות 999 מקרים מכל מיליון שאתם בודקים, המשתנה המקרה הזה מקבל, הפונקציה הזאת ערכה 0. אתם שואלים, אני לא יודע, בין אנשים לגבי אולי משהו לא סימפטי בחייהם, שואלים כמה פעמים, וזה קרה לו פעמיים, וזה קרה לו... להרבה אנשים זה לא קרה אף פעם, ובממוצע זה יוצא שזה קורה רק, נאמר, בנאי. כן, הערך הממוצע, כמה פעמים הדבר הלא נעים הזה קרה לך, כשאתה ממצא את נאי כבר אנשים, זה מעיד. אז אתה יודע שלפחות ל-99% מהאוכלוסייה זה לא קרה. כאן, מזה אנחנו מסיקים שכשאנחנו בוחרים את הפרמטרים נכון, יש צביעה כזאת שאין בה לא אניה כחולה ולא אניה אדומה, אין בה אניה אחת כחולה. אז הוכחנו שדבר כזה קיים, כן? עכשיו אני מגיע לחלק הקונספטואלי, זאת הוכחה שוב, אפשר להסביר אותה אחרי קצת, באמת לא הרבה רקע וקצת הסתברות וקצת קומבינטורית. אבל אנחנו עכשיו נמצאים במצב שהוא קונספטואלית מאוד משונה. אנחנו יודעים שיש כזה, אבל אין לנו דרך יעילה ליצור. אני רק אומר שזה, כן, מצב שהוא מאוד בסיסי, שאנחנו יכולים להוכיח שכל מיני דברים קיימים, לרוב בעזרת השיטה ההסתברותית, אבל אין לנו אלגוריתם שמאפשר לנו למצוא את הדברים האלה, או אין לנו בנייה מפורשת כמו שתיארתי. זאת בעיית יסוד בכל תתי התחומים של מדעי המחשב, וזה מעורר, אצלי לפחות, אבל אני חושבת שאצל הרבה אנשים שעובדים בתחום הזה, שאלות מאוד מעניינות לגבי מה זה נקרא ידיעה. אני אומר לכם, הנה, הוכחתי לכם שיש דבר כזה, ואני לא יודע לתאר לכם אותו תיאור מפורש. אז אתם משתכנעים? אני חושב שזה אומר דברים מאוד מעניינים לגבי עצם המושגים, כן, של תורת ההכרה בפילוסופיה, כן, מה זה נקרא לדעת. וזה מציג פה עוד סוג חדש של ידיעה, שוודאי הדורות הקודמים של הפילוסופים אפילו לא יכלו לשער שהיא קיימת. בנקודה הזאת נראה לי שאני אעצור. כן, מה אתה חושב? אני תוהה אם יש קשר בין מה שאני אגיד עכשיו לבין הדבר שהתחלת ממנו. ידוע שכשיש לך אין משתנים, יכול להיות שיש מפעם חיובי בין כל שניים מהם, אבל לא יכול להיות, ואין מספיק גדול, שזה מגיע מהר מאוד, לא יכול להיות שיש מפעם שמיני בין כל שניים מהם. אז זה קשור למה שדיברת עליו? לא בדרך ישירה. זאת אומרת, התשובה שלי היא גם כן וגם לא. התשובה קצרה היא לא, התשובה יותר ארוכה היא כן, אבל את זה אני אצטרך בערך רבע שעה להסביר לך למה התשובה היא כן. אז יש קשר, אבל הוא מאוד עקיף, הוא גם מאוד מעניין, אבל זה לא משהו שאני יכול להסביר אותו על רגל אחת, וגם לאורך הדרך הזה יש הרבה דברים שהייתי רוצה להבין אותם, ואני לא מבין אותם, ואיש לא מבין אותם. אז יש כאן איזה קשר, אבל הוא מאוד עקיף, עומדים שם בדרך הרבה דברים שאנחנו היינו רוצים להבין, אני הייתי רוצה להבין להבין. אז התשובה הקצרה היא לא. איזושהי שיטה לתקשר עם מישהו שאתה יודע סוד
בלי לעשות את הסוד עצמו בדרך אקראית זה חבר של זה? כן, כן, כן. זה קשור, זאת אומרת, הסתברות נכנסת בתוך מדעי המחשב ב-30 השנים האחרונות באין ספור מקומות. יש מקומות כמו כאן, הדבר, אני לא בטוח כמה הספקתי ככה על רגל אחת ובלי הרקע ובלי שום פרטים טכניים להעביר לכם את הדבר הזה. החלק שבעיניי גם היום, גם אחרי כך וכך, הרבה, יש לי שר התובנות בזקן, הרבה שנים שאני מכיר את זה, אני עדיין מתפעל מזה כל פעם מחדש. הטענה המקורית שלנו אין פה שום הסתברות, אין פה שום כלום. אנחנו משתמשים בהסתברות ככלי על מנת לפתור בעיה מאוד בסיסית בקומבינטורית. עכשיו, לעומת זה, יש, וזה נכנס בתוך אלגוריתמים הסתברותיים, אין ספור דברים כאלה. יש שטחים מצד שני שבהם התפקיד של אקראיות הוא מובנה בתוך העניין. זאת אומרת, אנחנו באמת יכולים להוכיח, ואת זה ידע על שנו, שבעצם לא תיתכן קריפטוגרפיה ללא אקראיות. אין דרך לשלוח הודעות מוצפנות ששומע לא מוכן, שאין לו היתר, לא יוכל לפענח. לא תיתכן קריפטוגרפיה בלי הסתברות, וזה ודאי אחד הכוחות שמניעים הרבה מחקר בתחומים האלה שחושב מדעי המחשב, מתמטיקה דיסקרטית והסתברות. אז מצד שני, כשיש לך שימוש באקראיות, אפשר לעשות שם דברים שבאמת, שוב, כשאתה שומע אותם פעם ראשונה, אתה בטוח שמישהו מהתל לך. לא, אפשר, אבל זה באמת דברים שהם די פלא מדעי, וכן, זה עוד מקום שהסתברות משחקת תפקיד מאוד מרכזי בתחומים שלנו. עוד שלב. לגבי השאלה, הנקודה האחרונה שהעלית לגבי נושא של ידיעה, במדע, בפילוסופיה של המדע, לפחות בתחומים האמפיריים, יש הרבה מאוד דוגמאות מהסוג שציינת, שיש אישוש כתוצאה מקורלציה, אבל אנחנו לא יודעים מה ההסבר או מה... זה לא אותו דבר. אני רוצה להגיד שזה לא אותו דבר. זאת אומרת, אוקיי, קודם כל כאן אנחנו עוסקים במתמטיקה ולא במדעי הטבע. מדעי הטבע, הדברים האלה הם בנויים בצורה אינהרנטית, אנחנו מבינים אותם היטב. אתה רואה שהן שתי תופעות, שהן בהיקף רחב, אתה יכול למצוא קורלציות, אתה מנסה לשלול דברים אחרים. שם אני חושב שבמקרים קונקרטיים זה מרכזי, זה חשוב, אנחנו לא מספרים פה שום דבר חדש, כן, זה... לא יודע, נראו לי לפני כמה ימים ביוטיוב, קבוצה של ביואינפורמטיקאים ממכון ויצמן ששרים זה רק קורלציה, אתם מוזמנים, זה מאוד משעשע. אז זה רק קורלציה, זה, אתה יודע, זה חלק הוונצ'מרץ של מדען במדעי הטבע. אתה רואה א', אתה רואה ב', אתה מנסה לקשור ביניהם, מאוד חשוב, מאוד מרכזי. פה התופעה היא אחרת לגמרי. אני יכול להוכיח לך, אין ספק, זאת אומרת, לגבי הנכונות של הטענה, אין שום ספק, כן? אבל יחד עם זה אני גם אומר לך, אני יכול להוכיח לך, ואתה אומר, תראה לי, ואני אומר, לא יודע, הייתי רוצה לדעת, אני לא יודע. הדברים האלה הם בתחומים שלנו, בכל מקום, וכאן יש איזה קושי אחר, או אספקט אחר של מה זה לדעת, מה ניתן לדעת, מה לא ניתן לדעת, למה אנחנו קוראים לדעת, שאותו רציתי להעיר. זה אספקט אחר של העושר או של הסיבוך שכרוך במה זו ידיעה. יכולים להתייחס לסמנטיקה של אקראיות והסתברות? מה הקשר ומה ההבדל? אותו דבר. בשבילי זה היה נוח. כן. עם המסקנות של טרמודינמיקה סטטיסטית, או החוק השני של הטרמודינמיקה, לא איזו אקסטרפולציה של ההנחה הסטטיסטית כאן. לא, אז כאן אין הנחה סטטיסטית, כאן אנחנו במתמטיקה. אני רוצה עוד פעם להדגיש את הדבר הזה. כאן מאוד להתבלבל. פה אנחנו, כשאני כתבתי לכם, אני לא יודע, RNN גדול משורש 2 בחזקת N, אז גם אם חיי תלויים בדבר זו אמת. אין בכלל מקום לוויכוח. כשאתה שואל אותי איך הוכחת את זה, אז אני אומר, יש פה משהו מאוד משונה בהוכחה.
עכשיו, בניגוד לזה, אנחנו עכשיו מדברים על מדעי הטבע, אני לא פיזיקאי, אני לא אתיימר, כן, הידיעות שלי בתרמודינמיקה או מכניקה סטטיסטית הם לא כאלה, ושם העניינים הם הרבה יותר מורכבים. אני חושב שעדיף שמישהו שזה המקצוע שלו ידבר על הדבר הזה. יש כמובן תורות מתמטיות שגם מתחילות משם, גם מתעניינות בזה, גם מנסות לתת בסיס שיטתי לבנות פורמליזם מתמטי שיטפל בדברים ויסביר אותם. יש גם אינטראקציות נהדרות בשנים האחרונות בין הדברים האלה לתחומים המתמטיים, אבל שוב, אתה בשני עולמות נפרדים. זאת אומרת, מה אנחנו יודעים? למה החוק השני של התרמודינמיקה הוא נכון? ומה תפקידה של האנטרופיה וכן הלאה בעולם הזה? זו שאלה לפיזיקאים, אני חושב שזה קצת אולי נמהר מצידי להביע פה זה, יש כאן נדמה לי אנשים בקהל שיכולים לענות על השאלה הזאת. אבל זה לא מה שקורה כאן, כאן זה תחום מתמטי, המשפט הזה הוא משפט מתמטי נכון. אני בטוח בו לא פחות מאשר ש7 כפול 3 שווה 21, אין בכלל ספק. ואף על פי כן, כן, יש כאן אספקט שהוא עדיין מעורר מחשבה, ובהחלט אי אפשר להגיד שגמרנו להבין אותו. נתיב, מישהו ניסה לעשות את זה משהו פרטי? מישהו ניסה לעשות חשוב? נראה כמו דברים שכן עושים. לא, זה נורא כיף כאשר אנחנו שואלים. פיזיבילי, התחיל בדבר שנקרא תזת צ'רץ' טיורינג. אתה יודע מה? חישוב פיזיבילי זה מה שמכונת טיורינג יכולה לעשות. אחרי זה אנחנו רצינו גם את המושג של חישוב יעיל. אז נכנס המושג של מה שמכונת טיורינג יכולה לעשות בזמן פולינומי. אחרי זה נכנסה לסגירה ההסתברות, האקראיות. הסתבר שהרבה דברים אנחנו יכולים לעשות יותר טוב עם החישוב שלנו מתאים מטבעות. ובכך וכך שנים האחרונות, אני לא רוצה להיכנס להיסטוריה של הדבר הזה, נכנס הרעיון שבאמת בתורת הקוונטים יש תופעות הסתברותיות אחרות שניתן לרתום אותן גם לצורך חישוב יעיל, וככה מתחיל הדבר הזה. ישירות לדבר הזה אין קשר לחישוב קוונטי, אבל האקראיות שבתורת הקוונטים היא נכנסת לתוך חישוב ולתוך קומבינטוריקה בהרבה דרכים בשביל. תודה.